בחלל היה מאז ומעולם מימד מסקרן אשר הצית את הדמיון ואת הבדיון. אין סוף סדרות טלוויזיה, תסקיטי רדיו, ספרים, סרטים ועיתונים ממוקדים ומיוחדים בתחום מרתק זה שהמסתר בו רב מן הגלוי. ניסיון לקבל שבץ מהנעשה במימד המסקרן והבלתי מוכר הזה, אני מקווה להזמין אתה את איש מכון ויצמן, מר תומאס גודמן. שההרצאה שלו לא רק הרצאה קוסמית, אלא גם באמת הרצאה קוסמית. משלחים אותי לצפציג את עצמי, רק מה יש לי
האלה שראינו. הדור הבא של עזה, פיברשון, הציוד הבא. מעשית היו אמורים להשביט את מברות החלל ב-1999. אבל כמובן, תקציב, כל עולם דבר בעייתי. אז עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. הדור הבא, ה-CEV, שמולכניק את המעבורת, לחזור מעט אחורה לרעיון של טיסות הירח של שנות ה-60-70 המוקדמות, עם כלי חד פני, פחות אנשי. רעיון יפה. יאפשר גם לטוס במסלול, תחנת החלל, ירח, אולי אפילו אי פעם למאדים. אבל זה לא מוכן לדעת. אתם רוצים לטוס כבר משנה הבאה? זו השנה האחרונה של מעברות חלל. אין יותר. אז מה עושים? מה נעשה? הודות לגאווה מדינית, האמריקאים לא מרוצים מהרעיון לנצל שירותי הרוסים. ציוד טוב. הסויוז, כלי אוכל את עצמו מעבר מעבר. אבל זה רוסי, גאווה מדינית. אז כנראה שהם פונים דווקא למגזר העסקי, שהוא כבר לא חלום, הוא כבר לא מדע בדיוני. ב-1996 הייתה תחרות בשם אקספרייז. חברה פרטית, כראשונה לעלות פעמיים לחלל מתוך שבועיים, בהצלחה פליטאיז עם בן אדם, זוכה ב-$10 מיליון. כמה מדינות השתתפו? 86. ביניהם גם ישראל. חברה בשם אילת, אותי בשם אילת, רעיון גאוני, בלון פורח ענק, מעלה רקטה לגובה 100,000 רגל, רקטה מתנתקת לחלל. מישהו היה רוצה לטוס על כזה דבר? לא. אולי הבלון, אבל לא רקטה. עוד הרבה רעיונות. שבסוף מה שזכר, עוד מביאותי אחורה, שהייתי ילד, סוף שנת ה-50, שקרי, ממריא משדה תעופה, בגובה רב מפעיל מנוע רקטי, בעצם מטוס חלל, וטס לחלל. והכלי הזה היה בשם Spaceship One. מימון משתי חברות, וירג'ן, שעשית תעופה, כל הבן הלאה, מחלקה חדשה, וירג'ן גלטיק, וסקייל קומפוזיט, עיסו גם בעיקר חומרים. אוקיי, עבד יפה Spaceship One, זכו בפרס. אבל כמה עלה לבנות כל הפרויקט הזה? קצת יותר, $200 מיליון. אפילו סריטה קטנה. אז למה בכל זאת עשו את זה? החברה הפרטית, מה היא רוצה לעשות? כסף, בדיוק! מה, היא תשקיע מפרייר בשביל שמחזר? אז, שתי סיבות, כל החברות, שיצדקו פרויקט הזה. אחד, יחסי ציבור. כל אחד יודע ממה צריך פה להוציא את הכסף הטוב שלו? ממוצרים שמוכרים, מהבובות, החולצות, הפוסטרים, הדמויות, הכל! לא מהסרט עצמו. מהסרט, אם הוא סרט טוב, יש תהילה. ואם לא, אין המשך. כמה דוגמאות פשוטות. התחילו בצורה נהדרת עם מלחמת הכוכבים, נגמרו על הפנים. פרגשה, יאללה, כך שיהיה עוד סרט. כל הזרות שמסע בין כוכבים, המתוכנות שלי, הטכנולוגיה. עומד יוצא סרט חדש.